בסדר. למתוח את הכבל. מי יכול למתוח? טוב, זהו. כן, הוא כבר יושב על האקס עוד מעט. בסדר, עובר. לא, הכל לא עובר. מה בא לך? הוא צריך להיות עכשיו לשם. הוא לא יכול להסתובב לשם. מה? העץ. העץ, העץ, העץ. אין, הוא לא יוצא מפה. הוא לא יוצא מפה. תחזיר את הקרוון, זה לא פעם שלי. מה, איפה היא? אתה הוריד את כל העץ. הוא חייב לקחת סיבוב! לא, תן לו משיכה והוא בחוץ. עכשיו יהודה תן לו משיכה. לא, אי אפשר. תתחיל אתה עכשיו. אין לי מקום פה. תתקרב. הוא יכול, הוא לא מתחפר. עבר, עבר, עבר. לא לוקח. זה רק עם יהודה. לא יהודה, יהודה ככה. יהודה, תן לו עזרה, יהודה. לא צריך, לא צריך. יהודה, צא מפה. לא, לשם, לשם, לשם. הלו, לשם. יהודה, לשם. יש פה טלפון.
איזה חוט אתה, אבל כזה חוט קטן אתה מושך אותו. כמה זה? חמישה טון? כמה זה? עשרה טון? עשר. אה? זה הכפלה אחרי. עשרה טון פלוס. מה זה? הכפלה הזאת? זהו, תתחיל להוריד. רגע. תתחיל להוריד.